שלום לכולם, שמי יור קיצ'ן, ואני יזמת נדלן ומשקיעה באינדיאנפוליס אינדיאנה, והיום נדבר קצת על צ'קליסט מול חברות ניהול. אז ככה, חילקתי את זה לכל מיני קטגוריות, והקטגוריה הראשונה היא תשלומים. קודם כל שני טיפים, תקראו היטב את החוזה של החברת ניהול, לכל חברת ניהול יש כל מיני דברים שלא חייבים להיות אצל חברת ניהול אחרת, אז ככה שתדעו בדיוק למה אתם נכנסים. ודבר שני זה המלצות, ותשתדלו לקבל המלצות מאנשים שכבר מנהלים נכס מעל שנה. אוקיי, בואו נתחיל. ככה, תשלומים. אז יש לנו את התשלומים הרגילים של לברר מה הם דמי ניהול החודשיים, מה עלות השמה דייר חדש, מה עלות של חידוש חוזה. יש גם חברות שישימו דמי ניהול מינימליים, למשל כאלה שלוקחות מינימום 75, ולא משנה אם הבית מוזכר ב-600 או ב-500 או ב-400. ה-75 זה סתם דוגמה מחברת ניהול שאני מכירה, אבל זה יכול להיות כל סכום, פשוט תבררו. דבר נוסף, יש חברות שיש להם משהו שנקרא עלות הקמה, סטארט-אפ פי, זה בדרך כלל תשלום חד פעמי, עקב התקשרות עם החברה. דברים שחשוב לבדוק זה אם יש כנסות יציאה מהחוזה מול חברת ניהול, במידה ואתם מחליטים לא לעבוד איתם יותר, האם הם מפעילים איזשהו כנס. דבר נוסף זה שבדרך כלל החברה תחזיק אצל מינימום לתיקונים קטנים, כמו 250-300 דולר, וכל תשלום נוסף, כמובן שיש את הזכויות לכל חברה לקחת כל תשלום נוסף, אבל אתם צריכים לקרוא את החוזה בדיוק בשביל לדעת אם יש את התשלומים הנוספים האלה, כדי לדעת בדיוק למה אתם נכנסים. אוקיי, okay, חקירה של חברת ניהול באופן כללי. יש פה דברים כלליים כמו תבדקו מי הבעלים של החברה, מה כמות הנכסים, כדי שתוכלו לדעת אם זו חברה קטנה, בינונית, גדולה, באיזה אזורים הם מנהלים או לא מנהלים, כדי ש... הנכס שלכם, כדי שתחקרו נכון ותדעו אם הנכס שלכם מתאים, כמה זמן היא קיימת. ועכשיו לגבי תהליך סינון דיירים, לכל חברה מפעילה איזשהו תהליך סינון דיירים, יש כאלה שמקפידות יותר, יש כאלה שמקפידות פחות. יש כמה דברים להגיד לגבי התהליך הזה, בגלל שהסרטון הזה די קצר, אני לא רוצה להיכנס לזה, אז אולי בפוסט אחר, אולי מי שמעניין אותו, אבל תשאלו את החברה מה תהליך סינון הדיירים שלה. עכשיו, חשוב לבדוק אם היא עובדת המערכת אינטרנטית, איפה שהכל מתועד, כמו תמונות, דוחות, דוחות כספיים, מה שנקרא owner statements. בדרך כלל כל החברות עובדות עם זה, לחלק יש מערכת פחות מפותחת, לחלק יש יותר מפותחת, אבל לנו, בתור האנשים שחיים, שלא חיים שם, זה מאוד חשוב, וזה גם מאוד נוח שאנחנו יכולים להיכנס למערכת האינטרנטית ולבדוק כל מיני דברים, בלי ישר ליצור קשר עם הנציג, אלא קודם לבדוק את זה באינטרנט. ככה, חשוב לדעת מתי נשלח הדוח החודשי, בדרך כלל זה עד ה-10 לחודש או עד ה-15 לחודש. אם לא קיבלתם אותו, זה הזמן לפנות לחברת ניהול ולהגיד מה קורה, איפה הדוח. הרבה אנשים אוהבים לעשות חוזה מול דייר לשנתיים, תבררו שחברת הניהול מוכנה לזה. הדיפולט זה 12 חודשים, אבל תבדקו אם גם היא מוכנה להחתים ל-24 חודש. ודבר אחרון מאוד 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 חשוב, מה את תנאי היציאה והפסקת עבודה עם החברה. מהניסיון שלי, אל תחתמו לשנה. יש חברות שאתה חותמת עליהן בשנה, ואז יש כנס יציאה. כנס של כל הדמי ניהול שנותרו, או 500 או 600 דולר. עכשיו אני עובדת עם חברות ניהול שמותר לצאת תוך חודש, חודשיים, עם התראה של 30 יום ולצאת, ואני חושבת שזה מה שעדיף מהניסיון שלי. אז תבדקו את זה גם טוב. אוקיי, עכשיו אנחנו עוברים לקטגוריה שנקראת תיקונים. אז ככה, חברות ניהול, כמו שאנחנו יודעים, מתקנות את הבתים, והן עובדות עם handymans, אוקיי? יש מה שנקרא handyman in-house, אוקיי? אז חשוב לשאול ככה, האם יש לכם handyman in-house וכמה עולה שעת עבודה שלו? זה handyman שעובד בשירות של החברת ניהול, והם שולחים אותו על כל מיני קריאות שמבצעים הדיירים. בדרך כלל כדי להוציא אותו, יש לו שעת עבודה, זה יכול להיות 50 דולר, זה יכול להיות 90 דולר. אז כדי שתדעו שגם אם ההנדימן יוצא, רק כדי לבדוק מה הדליפה, ולא הצליח לתקן את הדליפה בבית, אתם עדיין תשלמו את השעת עבודה שהוא הלך ובדק את זה. וזה הבדל גדול אם זה 60 או 90. לתיקונים הגדולים, הרבה מהחברות ניהול יעשו outsource, אז תשאלו מאיזה קטגוריה של תיקונים הם עושים outsource. מאיזה סכום מודיעים על תיקון לבעל הבית? בדרך כלל רוב החברות יודיעו על תיקון יותר גדול מ-250 או 300 דולר, הם יודיעו לבעל הבית שיש תיקון יותר גדול וצריך לעשות אותו. לא במקרה, וזה משהו קיצוני ומסוכן שצריך לתקן באותו רגע. אם זה באותו רגע, כמו למשל, יפוצץ וכל הבית מוצף ודברים נוראים כאלה, יש מצב שצריך לקחת מיד, יש מצב שצריך לתקן בזה מיד. ואז החברת ניהול לא תחכה לאישור שלכם, אלא תתקן. אבל לרוב הם צריכים להודיע לכם. חשוב לבדוק מול החברת ניהול האם יש אפשרות לשלוח מישהו מטעם בעל הבית לעשות את התיקון. כן,
אם אתם עובדים או מכירים או רוצים להפעיל הנדימן משלכם או קבלן משלכם, לשלוח ולהבין למה לתיקון הזה חברת הניהול הביאה לכם הצעת מחיר של 600, כן? משהו יתקלקל, וזה 600 דולר, ואתם אומרים, אוקיי, סבבה, אבל אני רוצה להביא הנדימן משלי, ושהוא יתקן את זה. תתקשו על האפשרות הזאת, אולי אתם לא תצטרכו את זה בהתחלה, אולי לא פעם, אולי לא פעמיים, אבל אולי במהלך הזמן שתכירו יותר את השוק שלכם, תגלו שאתם כן מעדיפים לעבוד עם הנדימן משלכם. תבדקו שנשלחו תמונות כשיש תיקון כלשהו, תמונות של לפני ואחרי. כשנותנים לכם הצעת תיקון על משהו מאוד גדול, כמו למשל צנרת, גג, HVAC, שזה בדרך כלל כמה אלפי דולרים, הדברים האלה, תבררו מכמה חברות נלקחו הצעות מחיר, תוודאו שלא נותנים לכם ישר את הצעת מחיר יותר גדולה, ופה באמת כדאי גם להפעיל שיקול דעת ואולי להביא מישהו משלכם חיצוני כדי לתת עוד הצעת מחיר. דבר נוסף זה תשאלו אותם האם מתבצע אינספקשן רבעוני או שנתי, שמלווה בתמונות או סרטון, ואם זה עולה כסף. הייתי עם חברת ניהול שזה לא עלה כסף, הם עשו אינספקשן רבעוני, אבל מה עלה עליה הרבה כסף? זה שכל רבעון הם מצאו מלא תיקונים. אני לא יודעת אם הם המציאו או לא, אולי חלק היה צריך, ואולי חלק יכולתי לחכות שנה, אבל כל רבעון קיבלתי סדרה של תיקונים, בגלל שכל רבעון היה אינספקשן. עכשיו אני עובדת עם חברת ניהול, שעושה פעם בשנה אינספקשן בסכום סמלי, ואם אני מבקש מהם גם להיכנס לפני לאינספקשן, אז הם נכנסים לפני, אבל פעם בשנה הם עושים. גם לזה יש קצת חסרונות, כי לפעמים לא לבקר נכס שנה גם יכול להיות מסוכן. תנסו לראות, למצוא דרך האמצע, אפשר לבקר כל חצי שנה, אבל בכל מקרה לעתים יש כל מיני קריאות מהדייר, וזו הזדמנות, קריאות, אני מכוונת סרוויס קול, של כל מיני דברים שמתקלקלים, וזו הזדמנות של החברת ניהול באמת להיכנס ולראות מה קורה שם ולדווח לנו אם משהו נראה חשוד או אם הבית במצב שלא היינו רוצים שיהיה בו. קטגוריה הבאה, פינוי. אוקיי, זה ממש, ממש כדאי להבין ישר לעשות תאום ציפיות מול החברת ניהול לגבי פינוי. קודם כל, תבקשו הודעה מיידית כשהדייר מאחר בתשלום. למשל באינדיאנה, אחרי 6 ימים, אם אני לא טועה, שיש שחרור, זהו, יש לי את הזכות לתת לו, יש לי את הזכות לתת לו התראה שבעוד 10 ימים אני מפעילה פינוי. אני רוצה שבזמן הזה חברת הניהול תגיד לי שהוא מאחר בתשלום. תבררו שאתם מקבלים התראה מהחברת ניהול. עכשיו, מי עושה את הפינוי? האם החברה עושה? האם הם פונים לעורך דין חיצוני? כי זה עלויות שונות. אם מישהו עושה מהחברה, ועבדתי גם חברות כאלה, זה יכול להיות כמה מאות דולרים, כי נציג החברה הולך ומייצג אתכם. אבל אם זה עורך דין, עורך דין כבר לוקח לשעת עבודה, זה כבר הרבה יותר יקר. אז קודם כל, תבררו מי עושה את זה, תבררו מה העלויות מהניסיון שלהם, מה העלויות של הפינוי, ובמידת הצורך, תגידו שאתם תרצו במקרה כזה לעבוד עם עורך דין משלכם, אם יש לכם או אם אתם רוצים למצוא מישהו עם מחירים יותר אטרקטיביים כדי לבצע את תהליך הפינוי. ככה, חשוב גם לתאם מולם שאם אתם במקרה נמצאים באותה עיר, כמו שאני, אני נמצאת שם כל כמה חודשים, אז אני מתאמת בכל נכסים, אני מתאמת ביקור מראש. אוקיי? הם מתאמים את זה מול הדייר, ואני אומרת להם שאני רוצה לבקר בנכסים. לא מתנגדים אף פעם ותמיד נותנים לי לבקר את הנכסים. זה חשוב שאתם תגידו להם שיש לכם את הזכות לבקר את הנכסים. תבקשו לקבל את פרטי הדייר. לא תמיד מקבלים את כולם, אבל אצלי למשל בפורטל של החברת ניהול אני יכולה לראות את השם ואת הטלפון. ותבדקו אם מקבלים תזכורות במייל כאשר מגיע מועד התשלום של הארנונה, שזה ה-property task. Property tax. זה מאוד חשוב, אם אתם שוכחים לשלם את ה-property tax, העירייה יכולה לקחת לכם את הבית. זה קורה. הרבה אנשים ישראלים לא יודעים שיש מועדים מסוימים לשלם את זה. למשל, בפלורידה יש לי בית, שם אני משלמת בנובמבר. ויש לי, ובבתים שלי באינדיאנה משלמים במאי ובנובמבר. אוקיי? יש פעמיים תשלומי. הארנונה מחולקת לשני תשלומים בשנה. יש חברות ניהול ששולחות את המייל תזכורת הזה, יש חברות ניהול שהן לא שולחות. תבררו אם החברת ניהול אם עושה את זה או לא. זה לא דיל ברייקר, אבל תבררו אם עושה את זה או לא. והרבה פעמים אני פגשתי חברת ניהול שבהמלצה שלי הם הכניסו את זה והתחילו לשלוח את זה לכל המשקיעים שלהם. ושקף אחרון של nice to have, אני לא אעבור הכל, זה דברים שהם לא חובה, אבל זה נחמד, כמו וואטסאפ, למי לפנות, כמה זמן מגיבים, אתם יכולים לקרוא את זה וכל זה יהיה בצ'קליסט, שהוא גם מופיע בפוסט הזה, שאתם יכולים להוריד את הצ'קליסט עם כל הדברים שדיברתי עליהם. ודבר אחד אחרון. כשאתם מגיעים עם כל השאלות האלה לחברת ניהול, הם יבינו שאתם מבינים עניין. אוקיי? הם יבינו, גם אם זו השקעה הראשונה שלכם, הם די יבינו שחקרתם ושאתם יודעים על מה אתם מדברים. ורק המלצה אחת קטנה, אל תשגעו יותר מדי. גם חברות ניהול מחליטות, חברות ניהול טובות אפילו, מחליטות לא לעבוד
עם בעלי בתים מסוימים, שפשוט משגעים להם את המוח, ועל כל פיפס קטן עושים להם בלגן וסרט ותכתובת של 20 מיילים. אז תזכרו את זה, זה הזכות שלנו לבדוק את הכל ולדעת את הכל, אבל אנחנו גם צריכים להבין אותם שהם צריכים להתנהל ולנהל עסק, ולא על כל דבר אנחנו יכולים לצעוק עליהם ולגרור אותם, אתם יודעים, וכאילו למנוע מהם לעשות עבודה שלהם. זה הכל? תודה רבה. להתראות.